היי, מה קורה? הרבה זמן לא הייתי פה. אני כבר שכחתי איך עושים יוטיוב, שכחתי כאילו איך כל הדבר הזה מתנהל. זה מרגיש חדש לי לגמרי. כי כאילו, עזבו כאילו סרטון אחרון, אני כאילו העליתי מוזיקה לפני איזה שבוע כזה, והעליתי לייב לפני איזה כמה חודשים. כמה זמן לא הייתי עם פאקינג פייסקאם? כאילו, כמה זמן לא ראיתם את הפנים שלי? הרבה זמן. אני לא יודע כמה זמן, אבל זה הופיע כזה... רגע, אני צריך לעשות את הדבר הזה על המסך שלי. זה הופיע כזה כאן, על היד שלי כזה פה. זה כמה זמן אני לא הייתי פה. הזוי. סליחה, מקרב לב. הסרטון הזה פשוט הולך להיות כאילו על מה עשיתי, למה אני לא פה, מה גרם לי עכשיו לרצות להיות פה, וכאילו מה הזכיר לי, ומה אני הולך לעשות כאילו הלאה, כאילו מה מפה, מה קורה עם הערוץ. לפני שאני מתחיל, סליחה על השיער שלי, אני ניסיתי לעשות טלטלים אתמול, וזה לא הלך טוב. חלק ראשון, מה קרה לי? מה קרה לי בכל הזמן הזה שלא הייתי? ומה עשיתי? אז אני עשיתי הרבה דברים מתי שכאילו לא הייתי, מתי שלא העליתי לערוץ ומתי שלא הייתי פעיל כל כך, שזה די בשנה האחרונה. כי כאילו פעם האחרונה שראיתם אותי זה היה כאילו עם פייסקאם מה שקרה, זה היה בסרטון, אני חושב שזה היה בסרטון על זה שעשיתי AI, כאילו מוזיקה עם AI, שזה היה לפני מלא זמן. אז הרבה זמן לא ראיתם את הפנים שלי, והרבה השתנה בזמן האחרון. לא בזמן האחרון, בשנה האחרונה. אני מאחל לכם ליטרלי כל מה שהיה צריך לאחל בחג, אני מאחל לכם עכשיו במרוכז. קחו פאקינג צום קל, מועדים לשמחה, חנוכה שמח, יום אהבה שמח, פורים שמח, פסח שמח וכשר. מה עוד פספסתי? יום עצמאות שמח, צום קל בשביל צום גדליה, ומה עוד? אני חושב שזהו, נראה לי שזה כל מה שפספסתי. תעדכנו אם יש עוד משהו בפרטי, וואו, אינסטגרם. תעדכנו אם יש משהו בתגובות, אם יש משהו שפספסתי, אם יש מועד שפספסתי וחשוב לכם אישית. חג סיגד שמח, נכון, אני אתיופי, פאק. חג סיגד שמח. אם יש משהו שפספסתי, תגידו בתגובות, אני אאחל לכם באופן אישי. קיצר, עשיתי הרבה דברים בזמן האחרון, כאילו just to name a few, עשיתי כאילו רסיטלים. מי שלא יודע, אני במגמת מוזיקה בבית ספר שלי. אני עכשיו בי"ב by the way, כאילו אני מסיים עוד שנייה. יש לי כאילו את הבגרות במתמטיקה, בגרות מעשית, כאילו בגרות עיונית במוזיקה, בגרות עיונית בכימיה, ואני אף. זהו, כאילו ליטרלי 20 ביוני וסיימתי מערכת החינוך לנצח, כאילו פאק. זה הזוי, אני כאילו בחיים לא חשבתי שאני אראה את הסוף של זה. קיצר, אני יכול לפרט על זה בסרטון אחר, על מה אני חושב על כאילו לסיים עם התיכון, כי זה מסובך. אבל אני במגמת מוזיקה ועשיתי רסיטלים והם היו מעולים, ואני אהבתי כל רגע מההופעה הזאת, שנאתי כל רגע מהחזרות שלפני, כאילו ספציפית השבוע לפני, כי פשוט הכמות של הלחץ שהייתה לקראת הדבר הזה, שהייתה לקראת הרסיטלים. מי שלא יודע, רסיטלים זה כאילו הופעה, פשוט הופעה, אני לא יודע מה ההגדרה המדויקת של רסיטלים, יהיה לכם כזה פה. אוקיי, אז לא רק שמה שאני עשיתי זה לא נחשב רסיטל,
אני אפילו לא הייתי קרוב לאשכרה לעשות רסיטל, כי בשביל לעשות רסיטל אמיתי לפי ההגדרה שלו בוויקיפדיה, לפחות לפי מה שהבנתי, אתה צריך להתאים את הרסיטל שלך לז'אנר שלך, ולפי זה אתה כאילו מנגן בכלי מסוים. נגיד אם אתה עושה רסיטל קלאסי, אתה מנגן פסנתר, או כאילו פסנתר קלאסי, או כלי נשיפה ממתכת, או כלי קשת מסוים, או גיטרה קלאסית, ואתה כאילו אשכרה מתאים את הרסיטל לז'אנר שאתה רוצה. ואני לא הייתי קרוב אפילו לעשות פרופר רסיטל לפי ההגדרה שלו, אבל זה פשוט הבגרות המעשית שלי במוזיקה. אני לא יודע למה קוראים לזה רסיטל, אבל זה הבגרות המעשית שלי במוזיקה. פשוט בחרתי 4 שירים, ואחד מהם עשיתי כעיבוד, זה עיבוד שאני כתבתי, אני גאה בעצמי מאוד, וזה פשוט 4 שירים שאני ניגנתי, הופעתי, ופשוט נתנו לי ציון על זה. היו שם אשכרה בוחנים, וכאילו רשמו לי נקודות ושיט, אז כן, 107 ומלא חוויות, כאילו, I'll take it. יאללה, בחזרה לסרטון. אני אוהב לעשות את זה עם הידיים שלי, אני פשוט כאילו, כזה נותן כזה תחום, ואז כזה, יש כזה טקסט, עריכה, רסיטלים, הופעה האחרונה במגמת מוזיקה, היה מדהים, היה כיף, אני כאילו, חוויה בלתי נשכחת. הכרתי חלק מהאנשים כאילו חלק מהאנשים הכי מוכשרים שאני מכיר הכרתי במגמת מוזיקה, זה אנשים מדהימים. מה שעוד עשיתי, היו לי עוד הופעות כאלו בצדדים, עשיתי עוד כמה עם הלהקות שלי, כן, להקות, כמה, אני מסתבר ב2, היו לי כמה הופעות עם שניהם, אז כן. הייתי בטיול שנתי, הטיול השנתי האחרון שלי במערכת החינוך, מה זה מדכא לחשוב על זה? זה מדכא אחוז שרמוטה לחשוב על זה. כי כאילו כל הטיולים השנתיים שעשיתי במערכת החינוך, כל הטיולים וכל הסיורי שלח וכל היציאות לטבע שהיו בבית ספר, וזו האחרונה שלי. היה ממש כיף. הלכנו להרי אילת, כזה ישנו בחנים, אהבתי לישון בחוץ, היה אחלה, ישנתי דווקא אחלה, לא היה כזה, אין לי כאלו תלונות. האוכל היה טוב, היה אחלה אוכל, אני כאילו אין לי על מה להתלונן, אני כמעט טבעתי ביום האחרון כי לקחו אותנו לצלילה, ואני לא יודע לשחות. אבל חשבתי שזה יהיה רעיון טוב להיכנס למים. וזה לא היה רעיון טוב. היה לי טיול שנתי אחלה, יצאתי עם אנשים מדהימים, אני חולה על השכבה שלי ואני חולה על החברים שיצאתי איתם לטיול, הם פאקינג מדהימים. שאוט אאוט. מאוד, בגרויות, אמרתי כבר. אם מי שלא יודע, כאילו אני פה עם תסריט. זה סרטון ראשון, סורי על הסייטרק, אבל זה כאילו סרטון ראשון, פעם ראשונה בכל הערוץ יוטיוב שלי. אני מנהל כאילו ערוץ יוטיוב כבר מגיל 10, אוקיי? אני עכשיו בן 17. פעם ראשונה שאני חשבתי לכתוב תסריט לסרטון ביוטיוב. אז אני כאילו כל פעם כזה אסתכל הצידה לתסריט לראות אם פספסתי משהו, אני כזה עושה צ'קליסט. בגרויות, שיעורי גיטרה, פסיכומטרי, אני גם חזרתי להתאמן לא מזמן. היה לי טיול עם חברים לפאקינג נבטליון, שזה חור באמצע של מקום. עשיתי מלא דברים בשנה האחרונה. עם כל הדברים האלו, ועם כל העומס הזה, ועם כל מה שעשיתי בחיים שלי, יש לי נטייה לדחיינות כאילו נטייה הזויה. אתם אפילו לא מבינים את כמות הפעמים שאני רציתי לעלות איזה שיר, או להתחיל לייב, או לעלות סרטון, ואני פשוט דחיתי את זה, ובסוף אף פעם לא עשיתי את זה. אתם רואים את זה. אתם יכולים לראות את זה מהכמות סרטונים שהעליתי. אני פשוט לא מוצא את הזמן לעשות כלום כל כך. בתוך כל הדברים שיש לי לעשות, אז אני פשוט מתחיל לבטל דברים, וחלק מהדברים האלו זה ערוץ יוטיוב שלי. וזה פשוט כאילו סיבה שלא העליתי הרבה, אני פשוט ממש כאילו דחיתי את זה. אתם אפילו לא מבינים כמה סקיצות של כאילו שירים יש לי כאילו פאקינג תיקייה שלמה של מלא שירים. אני העליתי אולי 10, אפילו לא 10, כאילו כמות כל כך קטנה מתוך כל מה שהייתי יכול לעלות. כי אני פשוט אמרתי, לא סיימתי עם זה, אני צריך להקליט עוד גיטרה לזה, אני צריך לפתח עוד את הרעיון הזה, יש לי עוד מה לעשות פה, ופשוט זה תמיד נשאר בתיקייה שלי, ואף פעם לא באמת עשיתי מזה משהו.
זה הזוי כמה הייתי יכול לעלות וכמה אני בסוף לא העליתי. וזה חרא. ואני שונא את זה, אבל אני צריך לעבוד על זה. אני התפקסתי גם יותר על כאילו גיטרה ומוזיקה, כי אני רציתי לפתח את עצמי יותר במוזיקה. רציתי לפתח את הצד המוזיקלי שלי, לראות איפה אני נמצא, על הסקלות השונות, מה אני אוהב לנגן, מה אני אוהב להופיע, מה אני אוהב לשמוע, כמה זה מתנגד אחד לשני, מה אני רוצה לעשות באופן פרטי, מה אני רוצה לעשות עם הלהקות שלי, איך אני רוצה, אם אני רוצה להמשיך עם המוזיקה, ואם כן, איך. פשוט מלא אספקטים, ולמצוא את עצמי בצורה מוזיקלית, בעולם הענקי הזה של המוזיקה, שאני עדיין לא עשיתי לגמרי. יש לי ראייה יותר טוב ממה שהייתה לי לפני שנה, אבל אני עדיין לא מצאתי את עצמי לגמרי בעולם הזה. זה כאילו, זה בעיקרון איפה שפשוט הייתי בזמן האחרון. אין לי, כאילו, עשיתי הרבה דברים, היו לי הרבה אירועים בחיים שלי, היו הרבה דברים, ואני דחיתי הרבה דברים לרגע האחרון, או שלא עשיתי אותם בכלל. ובכלל הרגע הזה שאני פתחתי מצלמה, ואני התחלתי לדבר מול מסך, ואני אפילו הכנתי תסריט לפני, ושלא דחיתי את זה, ובסוף לא עשיתי את זה בכלל, זה כאילו achievement אישי ענקי בשבילי. ואני גאה לחזור למקום הזה, כי בסופו של דבר הערוץ יוטיוב זה אזור הנוחות שלי, ואני כאילו, זה המקום שאני מרגיש בו בנוח, ומי שיצפה, ומי שלא, I don't give a fuck. כאילו מי שימצא את מה שיש פה כאילו קרינג', לא כזה אכפת לי. אני כאילו הגעתי לנקודה כזאת שאני פשוט יכול להרגיש פה בנוח, יותר ממה שאני מרגיש כאילו כמעט בכל מקום אחר. ואני שמח שכאילו יש לי את המקום הזה בשביל להרגיש בנוח עם עצמי. אז כאילו זה יישאר פה, ואני אשאר עם הערוץ יוטיוב שלי גם אחרי התיכון, וגם כאילו זה, גם אם אתם תראו פחות העלות ממני, נראה לי שאתם עדיין תראו, אלא אם כן אני אעדכן אחרת, נראה מה יהיה. כן, המקום הזה יישאר, הערוץ יוטיוב הזה יישאר. חוץ מזה, החלק השני של הסרטון, מה יקרה עם הערוץ הלאה? מה יהיה? אין לי רשימה כל כך גדולה של הרבה דברים, כי אין לי הרבה תכנונים לערוץ, אבל יש לי כמה דברים לטווח הקרוב שאולי יצאו. קודם כל יהיו לייבים, יהיו מוזיקה, שיהיה לכם ברור, כאילו התוכן שראיתם רגיל בערוץ הזה ימשיך להיות. אין משהו שאני מפסיק לעשות, אני פשוט אעשה פה מה שאני מרגיש בנוח איתו. וכרגע לייבים, שזה דרך לעשות תוכן מבלי להצטרך לערוך אותו, זה אזור נוחות הזוי בשבילי. אז ימשיכו להיות לייבים, אם אני יכול, אם אני לא צריך ללמוד לבגרות במתמטיקה, כי שכחתי ללמוד עד פאקינג יום אחד לפני, אבל בסדר, יש לי עוד שבוע וחצי, אני אלמד חופשי עד אז. היי, אושר עורך כאן. אז ליטל אפדייט, אני הקלטתי את הסרטון הזה בתחילת חודש שעבר כזה, תחילת מאי, ואני עשיתי את הבגרות שלי במתמטיקה לפני כזה שבועיים וחצי, אז כבר סיימתי אותה, ופה נגמרו כזה 12 שנות לימוד מתמטיקה, 12 שנים של תרגול במתמטיקה, ו12 שנים של הקול הקטן הזה בראש שתמיד אמר לי שאני צריך לתרגל במתמטיקה, לא משנה מה אני עושה באותו הרגע. ואני שמח שיש לי טיפה שקט נפשי עכשיו מהקול הזה, ושיש לי כמה זמן לריקאברי עד האוניברסיטה, ששם זה כאילו יחזור לי ישר בפנים, אבל עד אז יש טיפה שקט נפשי. אז כן, כאילו כל מה שאני אגיד בסרטון על בגרות במתמטיקה זה irrelevant, וכן, יאללה, בחזרה לסרטון. וחוץ מזה כאילו יהיה גם מוזיקה, ימשיך להיות מוזיקה, כי אני רוצה כאילו שהמקום הזה יהיה המקום המוזיקלי שלי, כאילו זה חלק מהאזור נוחות שלי. אז אני רוצה להמשיך כאילו לעשות פה מוזיקה, אני רוצה שזה ימשיך להיות פה. ועוד כמה דברים שחשבתי לעשות, כאילו זה כזה, הבעיה העיקרית שלי זה פשוט עריכה, כי אני רוצה ללמוד לערוך לעצמי, ואני לא רוצה להיות כאילו תלוי באנשים אחרים כדי שיערכו לי,
כי אני פשוט לא יודע, אני חושב שאם אני עושה דברים בעצמי, אני אעשה אותם בצורה הכי מדויקת שאפשר, אבל אני פשוט צריך לשבת וללמוד לערוך, וכאילו, אני יודע שזה בא עם ניסיון, אבל אני כמעט ולא מעלה, אז אם אני לא מעלה, אני לא לומד, ואם אני לא לומד לערוך, אני מפחד להעלות סרטונים שאני לא כאילו שאני צריך לערוך, ואז יוצא שאני פשוט לא לומד, ואני תקוע בכזה מעגל. אז אני פשוט צריך לעשות זה, וכנראה שעם הסרטון הזה אני אעשה את זה, בתקווה שיהיה לי מספיק כוח לערוך את הסרטון הזה, ואני מקווה שבעתיד יהיו יותר סרטונים ערוכים, ויותר סרטונים שהם יותר short paced כאלו, ושיהיה יותר נוח לצפות בהם. אם אתם אוהבים לשמוע כאילו סרטונים כאלו שלי פשוט מדבר, פשוט yapping to the microphone, תגידו, אני כאילו בשמחה אעשה יותר כאלו, כי זה כאילו ממש איפה שאני נמצא, אני כאילו, זה ליטרלי מה שאני אוהב לעשות, פשוט לדבר לתוך המיקרופון, לשפוך את המוח שלי לתוך המיקרופון. אבל אם אתם אוהבים את זה, תגידו, כי אני שמח לעשות עוד כאלו, ואני גם חשבתי לעשות כאילו סדרה בערוץ שמתבססת על דברים כאלו. חשבתי לעשות כזה הניסיון שלי או ההיסטוריה שלי, כאילו כזה מין סדרה כזו שמתבססת על הניסיון האישי שלי בחיים עם מלא דברים, בין אם זה ספורט, בין אם זה מוזיקה, בין אם זה כאילו פאקינג, לא יודע, עבודה או לימודים, וכל מיני נושאים שאישיים לי בחיים שלי. והניסיון שלי עם הדברים האלו, ופשוט זה, אני מדבר על המיקרופון עם כזה מוזיקה ברקע, ופשוט מדבר על הניסיון שלי עם הדברים האלו, וחשבתי לעשות זה סדרה, כי זה ערוץ שמאפיין אותי, כי זה ערוץ שמאפיין אותי, ועדיף שיהיו בו את הדברים האלו, כי זה נחמד. כאילו מה דעתכם, מה אפשר כאילו לעשות עם המעגל הזה שאני נתקע בו? אם אתם רוצים לראות סרטונים ערוכים, כאילו מה אתם רוצים לראות? תעדכנו אותי, כי הדעה שלכם חשובה לי. בסופו של דבר, אני רוצה שגם מישהו יצפה בזה. זה לא עד כדי כך אכפת לי, כמו שאכפת לי שהערוץ יוטיוב יהיה אזור נוחות שלי, אבל אני כן רוצה שגם מישהו יצפה בסרטונים האלו. אז כאילו, אם כאילו אתם רוצים משהו, תעדכנו אותי. אני אנסה לעשות את זה, כאילו בכיף. כן, זה כאילו, זה מה שהלך איתי, זה מה שיקרה עם ערוץ בהמשך, וזה מה שהלך איתי בשנה האחרונה, ולמה לא העליתי כל כך הרבה, למה לא הייתי פעיל בערוץ. זה ליטרלי היה פשוט סיכום של כל השנה שלי. כן, תודה שהקשבתם. תצפו לראות ממני יותר עכשיו, כי אם אתם לא תראו ממני יותר סרטונים, או שאני עצלן, או שאני מת. מי יודע, 50-50. תודה שהקשבתם, אני כבר שכחתי איך עושים האוטו, לא הייתי כל כך הרבה זמן פה. שמח שהקשבתם, שמח שאתם פה, נמצאים, קיימים, במיוחד כשזה בערוץ שלי. ותודה רבה שהקדשתם מזמנכם ובאתם לפה. ונתראה בסרטון הבא, נקווה שהוא לא יהיה עוד חודש. וכן, תודה רבה. יאללה, ביי.